הנה, ברוך השם, ניגודי תפילות מרבי נתן, לעשות מדורות תפילות. אנחנו בזין טבת, אנחנו בהמשך של התפילה למד זין, לעשות חבינה, אנחנו נחמן ממן בירושלים, שנזכה לקרוא את זה ולהתפלל בעומק הלב, ושהשם ייתן לנו כל מה שאנחנו מבקשים וישלים בעלינו את תיקון נפשנו, את... בילוי דברים נתנה צדיק, ואת כל בקשתנו והודעתנו לקדוש ברוך הוא על הכל שהוא נותן לנו בחסדו, וגם לעשות את זה, זה טובה ענקית שהשם ייתן לנו בעזרת השם כל החיים שלנו. לנו ולכם ולכל ישראל בזכות רבי נא, נחמן נחמן ממן. ותעזרנו ברחמך הרבים, ותזמין לנו מלמדים טובים והגונים לבנינו, שיהיו עוסקים במלאכתם ובאמונה. ללמוד הרבה עם בנינו בתכלית המועיל באמת, ויהיו כל המלמדי תינוקות, אנשים קשרים וצדיקים שלא יקלקלו חס ושלום את האבל הקדוש של התינוקות של בית חב"ד, והשם ישמור את כל התינוקות והילדים שלנו מכל הפרוורטס ומכל האנשים סוטים ודברים כאלה שלפעמים קורה, שזה מאוד מדאיג בדור שלנו, אבל שהשם ישמרנו מכל זה ומכל דברים רעים, מכל רוח ושדים ולינין ודברים הרעים, שהשם ישמור את כל הילדים, והשם ייתן בעזרת השם שכל הנשים בהיריון יוולדו בצורה קלה ובבריאות בעזרת השם מאיתנה, בלי שום קריאה ובעיות ומחלות ודימום ודברים כאלה, שהשם רק שיעשה שכל הנשים, הנשות, היום, כל הנשים של עם ישראל יוולדו בצורה ממש קלה ונכונה ויהיו שמחים בלי כאב. אז עכשיו אנחנו ממשיכים, סליחה להפסק, שהוא אבל פה שאין בו חל, שקדוש ברוך הוא יציל את האבל הזה שבנינו ושאף אחד יקלקל את זה. ויעלה ויראה וירצה וישמע לפניך האבל הקדוש של התינוקות של בית חבן, ועל ידי זה תזכור את ברית אבותינו ותמתיק ותבטל מעלינו ומעל כל המחבת ישראל כל הדינים וכל הגזרות שאינם טובות שנגזרו על המחבת ישראל. הוא יכלל ובפחד, בין שהוא קדם גזר דין, בין שהוא לאחר גזר דין, בזכות רבי נא, אנחנו נחמן מומד, ושם הקדוש ברוך הוא היום, אף על פי שפה כתוב זין טבת, אבל באמת לאמיתו היום, אנחנו נראה לי כף זין, או כף וו בשבט, שאני קצת באיחור, חודשיים או משהו כזה. אני מבקש ממך הקדוש ברוך הוא שבזכות רבי נא נחמן נחמן ממן, אף על פי שעשינו עוונות ושטויות ודברים כאלה, אף על פי כן תציל את עמך ישראל מכל מלחמה עם סוריה ועם איראן ועם רוסיה ועם כל החזבאללה, עם מח שמם ולבנון, כל האויבים של עמך ועמלק והפלסטינים עם מח שמם וזכרם, וכל מי שרוצה לעשות רע לעמך, שהשם תחית את זכרו ותבטל את כוחו לפני שהוא ייגע אפילו בשיער של אחד מעם ישראל, דורת השם. וכנראה כוונתי על האויבים של עם ישראל, ולא על הגויים הצדיקים שאולי בהם, אף על פי כן שהשם ישמור אותנו, ושיעשה שאם יש מלחמה, קודם כל שלא יהיה מלחמה, ואם צריך שיהיה מלחמה, אז שאנחנו ננצח את המלחמה בצורה נפלאה, כמו מלחמת ששת ימים ועוד יותר טוב, כמו במלחמות של דוד המלך, שלא היה אף אחד שהיה נופל במלחמה בצורת נס, שהשם ישלח את המלאכים שלו מהשמיים, שהם יסחפו את כל אויבינו, ושלא נצטרך אפילו ללחום, רק להתפלל, והשם כבר יעשה ניסים בעדינו. ככה יהיה בעזרת השם, בזכות רבי נא, נחמן נחמן ממן, שהמלך רבי ישראל יתגלה, ושמלכותו ייפול על כל העולם, ייפול על כל האויבים, ושכולנו יקבלו את זה, נקבל את זה באהבה, כל עם ישראל וכל הצדיקים שבעולם. יקבלו שרבי ישראל הוא המלך, ושהשם יחית ויפיל את כל אויבינו ושונאינו, ושהשם יקרת את זכרם ואת נפשם ואת רוחם ונשמתם, ויעשה שרק עם ישראל, כל הצדיקים שבעולם יישארו בחיים, וכל הזבלים שרוצים את הרע שלנו ורוצים את המוות והרע, הקדוש ברוך הוא ייקח אותם מהעולם הזה עכשיו, ושלא יעשו שום נזק לעמך. ככה יהיה בעזרת השם, בזכות רבי נא, נחמן נחמן ממן, וכולם יראו את גדלו ותפארתו, והשם יחית את זכרם שכל האימה שמם שרוצים לעשות רע לעמך ישראל, ושלא השיער אחד של עם ישראל ושל התינוקות ושל
אנשים ואנשים ותביא כל עם ישראל שאף אחד ייגע בהם, ושהשם יביא מוות לכל העולם, למי שרוצה רע עם ישראל, ושישמור את כולנו, האוויר והאוכל ואת גופנו ונפשנו וכל מה שנוגע בנו, שהשם ישמור אותו ויבשם אותו בבשמים יפים וטובים, ושישמור אפילו שיער ראשנו משום עזק ברוחניות ובגשמיות, ושהשם יפיל את כל הרע ואת כל האחרון אף שלו, יפיל אותו כמו שלא היה מעולם על כל האויבים והשונאים והימח שמם בעולם, שרוצים רק לעשות רע ושלא אכפת להם מעם ישראל ושרוצים את מותנו. ושהשם יעשה שכל מי שצריך לעשות תשובה יעשה תשובה, כל הגויים שרוצים גם לעשות תשובה שהשם גם יזכה אותם לעשות תשובה, אבל שכל הימח שמם שאין להם תקנה, שרוצים את הרע שלנו ולהחית אותנו, שהקדוש ברוך הוא יתעל להם כפל כפליים, כמו נתן לאמן הרשע ויותר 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 ויותר, ויחית את כל זרעו של המלאק עד עד, בזכות חבינה נחמן אומן בירושלים, אמן. כולם תמתיקו דבטל בזכות הבל פה, שאין בו חטא של תינוקות של בית חמם. ותזכנו ברחמך הרבים, ותקדשנו בקדושתך העליונה, ותזכנו לשוב ותשובה שלמה לפניך באמת בכל לב הנפש, ונזכה לתקן את כל אשר שכחנו, ונזכה להגביר הנפש של הגוף, עד שיתבטל הגוף לגמרי לקבל הנפש, ונזכה לתן צדקה הרבה לארץ ישראל, עד שנהיה נכללים באווירה דארץ ישראל. בהבל הקדוש שאין בו חטא, עד שנזכה כולנו עמך בית ישראל, שיהיה הבל פינו הבל שאין בו חטא, כמו באווירה לארץ ישראל, כמו הבל בהם של תינוקות של בית רמב"ן, ותעזור להשוחטים שיקדשו ויתארו עצמם באמת, עד שיהיו הבל בהם גם כן הבל שאין בו חטא, באופן שיוכלו להעלות הנפשות המגולגלות בהחי, ולעלות לשורשם שבקדושה על ידי הבל פיהם של ברכת השחיטה. כי אתה יודע עוצם הרחמנות שיש על נפשות המגולגלות בבעלי חיים, הוא שנה ברחמך עליהם ועלינו, ועשה למענך ועוזרנו ואושיינו, שנזכה להעלות כל הנפשות המגולגלות לשורשן העליון שבקדושה. רחמן מלא רחמים, חומל דלים שומע ענקת אביונים, רחם עלינו ועל נפשותנו העשוקות כציפורים האחוזים בפח, כאשר נגלה לפניך יודע תעלומות, ועוזרני למלא את נפשי מן אישה אחת, כי אתה ידעת את גודל יקר והדר תפארת נפשי בשורשה העליון, וגם אתה ידעת את ריבוי התינופת והלכלוכים שחלקלתי, ותינפתי נפשי העלובה מאוד מאוד, ולפניך לגני עוצם הרחמנות שעל נפשי האומללה מאוד, היא היגעה מאוד הנדקת והמטורפת מאוד בין שני הכפירים, פצו עלינו פיהם אמרו בי בלענו, ואנו צועקים אליך זה זמן רב, ואין מי שיוכל להושענו, כי אנחנו בעצמנו היינו ארזרים על נפשנו, אבל אתה יכול להציל את נפשנו בתוקף המלחמה, בתוקף חמלתך, שתהפוך את לבבנו לטובה, ותתה את לבבנו אליך באמת, ותתן לנו שכל ודעת, דקדושה וכוח וגבורה ועצה, באופן שנזכה להגביר הנפש על הגוף תמיד, עד שיתבטל הגוף ותאוותיו לגמרי, ואזכה להעלות ולנסה נפשי תמיד בקדושתך העליונה באמת ובאמונה שלמה. אבינו אב הרחמן, חמול על כבוד התורה הקדושה שהשפעת בנו, כי אתה יודע את עוצם יופי קדושת התורה היקרה הנעלמת בנו, עוזרנו ברחמך הרבים שנזכה מעטה לתאר ולקדש עצמנו באמת, באופן שנזכה להוציא ולגלות התורה הנעלמת בנו מקדושה גדולה, ותצילנו מחרפות ובדיונות, ולא נבוש ולא נקנם ולא ניגש אל עולם ועד, וזכנו לכבוד לקדושה, ונזכה לקבל את התורה מקדושה גדולה, ולשמחה ולכבודך הגדול לבד,
ולא נשתמש עם הכבוד בשבילנו כלל, רק לשמחה ולעבודתך לבד באמת ובתמימות, בלי שום פנייה ומחשבה חיצונה כלל, ונזכה להחזיר ולהעלות הכבוד לשורשו, ותעזרנו על ידי הכבוד לקדושה, שתכוננו ברחמך, ונזכה על ידי זה להוציא ולגלות חידושי התורה הרבה, הנעלמים בנפשנו, בקדושה ובטהרה גדולה, ותהיה עמנו תמיד ולא נאמר דבר שלא כרצונך, ותהיה עם פינו בעת עטיפנו, ועם ידנו בעת מעבדנו, ריבונו של עולם, חוסה על נפשי הענייה והדלה, הרעבה והצמאה והעייפה מאוד, בגשמיות וברחניות, ומלא משלותי ברחמים, כל משלותי ברחמים, אפילו את זה שהם צפונים בלב שלי, ובמוח שלי, ובנשמה שלי, ושאני לא זוכה להוציא מכוח לפועל, ולהכניס בפה שלי, כל אלו שהם טובים לפניך, באמת לאמיתו, תעזור לי שהם יתקיימו, וגם שכולם יעבדו את דבר אחד, שזה הקדוש ברוך הוא אתה, ושזה שהצדיק יתפרסם בעולם, כדי שכולם יכירו את מלכותך השם, בזכותך בינה, נרדם הנחמן מומן בירושלים, ותתגבר נפשי על גופי מעטה ועד עולם, ותנצל אותי מכל היצרה, ותתעלה ותנסה נפשי למעלה למעלה, בקדוש הבטרה גדולה עם כל עמך בית ישראל באמת, ובאמונה שלמה, ובחורמה ובין עבודת לקדושה עם קשר חזק ואמיץ עם הצדיק האמת, בתורה ועבודה בהירה ובאהבה ותשובה שלמה לפניך באמת ובלב שלם כרצונך הטוב, שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי, כי חילצת נפשי ממוות, את עיני בנדימה, את רקדי מדחי, את הלכת לפני אדוני בארצות החיים, כי לא תעזום נפשי לשאול לא תתנחה סליחה לראות שחד, נפשי ישובב. ינחני במעגל צדק למען שמור, למען שמך אדוני תחייני, בצדקתך תוציא מן שכר נפשי, ובחזיך תצמית, אויביי. ועמדת כל צורי נפשי, כי אני עבדך, ונפשי תגיד באדוני תסיס, בישועתו, הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, יתירו צדיקים, כי תגמול עליי. וואי, תודה השם, זה ממש תפילות יפות. רבינה נחמן מאומן השם תקיים את כל זה, תשלים את כל זה וקשר אותנו לצדיק האמת ותן לנו את הזכות שכל העולם יקבלו שרבי ישראל הוא המלך ויקבלו את התורות של רבינו והשם שלו ננח ושתזכה להפיץ את זה כל חיינו אנחנו וזרענו וזרע זרענו מעתה ועד עולם שנזכה שיהיה לנו דור מפיצים שיצא ממנו ושהשם ייתן לנו כל טוב בעולם הזה ובעולם הבא בפרנסה בגשמיות וברוחניות שנזכה להפיץ את רבנו בעולם בזכות רבי נחמן מאומן בירושלים תודה לכל השם, תודה לכל הצדיק האמת ונזכה להפיץ אמן